מזמור לתודה. הריחו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי, את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב אדייך, תתחדש כנשר נעורייך, עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא כחטאינו עשה לנו ולא כעוונותינו גמל עלינו, כי גבוה השמיים על הארץ, גבר חסדו על יראיו. ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו. כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יראיו.
כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציל ימם, כציץ השדה כן יציץ, כי רוח עבר הבור בעינינו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו, ומלכותו בכל משלה. ברכו אדוני מלאכיו, גיבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.